סוכה לתפארת, כתבה ריקי זקן. ידידיי, הקשיבו נא, כי סוכה אני בונה, את כולם מזמינה, שירו ברינה. סוכתי יפה ומקושטת, סוכתי סוכת תפארת, כולם ברוכים להיכנס. ידידיי, הביטו נא בסוכתי, מינים ארבעה. ואף על פי הם כושונים, אף על פי מחוברים. שבעת ימים בסוכה יושבים, מבוקר עד לילה, אתרוג, ערבה, הדס ולולב. ידידיי, ראו נא עכשיו, בסוכתי האושר רב. שבו נעימי, מטעמים תביא עימי. ברוכים ידידיי הבאים לסוכתי.